נתן, תשמע. הידעת? לברווזין... לא אחי, רגע, יש לי אחד יותר טוב. הידעת? לנחשים ולטאות זכרים יש איבר מין כפול. וואלה, זה גברים? כן, מטורף. רגע, הנה יש לי פה אחד יותר מעניין. הידעת? זוג בונים יישארו ביחד עד סוף ימי חייהם. כן, עד שהבונה תתפוס את הבונה, יושב עם האקסיט לקפה. פלץ בלגן. מה אחי? עדיין לא השלמתם? איזה השלמנו, נשבר לי הגב כבר מלישון על הספה. וביקשת סליחה? כמו שלימדתי אותך? על מה? על מה יש לי לבקש סליחה? על מה? במקרה רונית ישבה שם בקפה, אז דיברנו קצת, מה עשינו? גם אם לא היה כלום, נשמה, תתנצל ודי. תקשיב, אתה רואה את החנות שמה? לך תקנה לזר פרחים, תחזור הביתה, תהיה נחמד, בקש סליחה, וזהו. מה הקשר פרחים עכשיו? מה זה הזו? פרחים, אחי, תמיד עובד. תוריד את האגו, אחי. זה לא בריא לך. טוב, חכה פה. יאללה כפר. יש פה מישהו? לא מגיע. צריך עזרה? כמה זה? זה יהיה ב-180. אבל בשביל כוחות הביטחון, נעשה לך ב-150. 150, אה? מזומן או אשראי? זה לא אני! אבל זה לא אני! מורדי! מה קורה, נתן? נשבע לך, זה לא אני עובד בשבוע! סתום! מורדי, זריז, תגיע, מורדי, זריז! פאק, אני מגיע, אחי, אני מגיע. נשבע לך, אני חדש פה! סתום, אני אסיים אותך, סתום! מה זה? מה קורה פה? תשאר פה! זה אוטו? איזה אדם דם? לא אמרת לי שהוא מוכר בחנות פרחים. פעולות, אתה מוכן להסביר לי מה עושה מחוץ לכלא? הבנתי. נתן, צא החוצה, חכה לי רגע בחוץ. מה צא? מה לצאת? מה, אתה דפוק? מה לצאת? עזוב אותו, חכה לי סתיינו בחוץ רגע. שתיכם, חכה לי בחוץ רגע. יש לך משהו להגנה עצמית עליך? גז פלפל. תביא לי אותו. אני אחזיר לך אותו אחר כך. הלו רותי, מה העניינים? תגידי, זוכרת איזה אחד בשם איזי אדם דם? מה הוא? למה הוא בחוץ? למה אף אחד לא מודיע לי את זה? כן רותי, הבנתי. תודה. אני אדבר איתך, תודה. ביי. נתן, תקשיב, דיברת עכשיו עם רותי מהבילוש. לפני איזה חודשיים היה בלגן בכלא. אדם דם חטף איזה פצצה לפנים, והוא שכח מי הוא. מה שכח? שכח, אמנזיה, אנחנו קוראים לזה, מחלת השכחה. מה זה הזיון מוח הזה? זה איזי אדם דם. בוא ניכנס בפנים, אני אזכיר אותו 5 דקות מי, הוא לא צריך יותר מזה. נתן, שמעתי רגע, אני מבין אותך. זה לא איזה אדם דם יותר. האדם הזה עבר מת. התכנסה ועדה לפני איזה חודשיים, חקרו אותו, בדקו אותו, היה שימוע, החליטו לשחרר אותו. אבל שחררו אותו תחת השגחה. שחררו אותו, תרציני, זה רוצח! תחת השגחה, אחי. בהגדרה זה כבר לא רוצח. זה לא רוצח? זה לא... זה הכוס עם אמא של הרוצח. הוא רצח את אחותי להזכיר לך. ומי נתן לוועדת הרשות המזדיינת הזאת בכלל לשחרר אותו? אני לא מבין, מי? נתן, בוא נירגע אחי. זה לא שלנו. אין לנו מה לעשות עם זה. אין לנו מה לעשות עם זה, אח שלי.
טוב, עזוב אותי מהחרא הזה, אני חוזר לבפנים עוד היום הוא חוזר לכלא, עוד היום הוא חוזר לכלא, זה מה זה החרא הזה, נו? נתן, עצור שנייה נשמה, תהיה איתי. אני מבין את הסיטואציה, אני מבין אותך אחי, אבל אתה לא נוגע בו, קיבלו החלטה. החנבץ הזה בפנים, זה כבר לא אדם דם, סתם בן אדם רגיל, הוא גם תחת השגחה. אתה צוחק עליי, נכון? חנות פרחים, זה לא נראה לך חשוב? טוב שלא הלך להיות סנטה קלאוס. רוצח לא חוזר למוטב אחרי חודשיים, זה לא קורה דבר כזה, לא קורה. אז מה אתה חושב לעשות? מה אתה רוצה שאני אעשה? נתן? לכלא הוא לא יחזור. באמת שאני מבין אותך. אבל אח שלי אין לנו מה לעשות. קח נשמה, לך תחזיר לו את זה. ונלך לחפש לך חנות פרחים אחרת לקנות לחברה שלך. אתה בדקת בכלל שיש עליו נשק? או שהשפתון המזדיין הזה יאללה. והפלפל סיפקו אותך? נתן, דיר באללה. נתן בן שניות. בן זונה. לפעמים אני חושב שכל הפעמים שחשבתי הם סתם בזבוז של זמן. כמו להזמין מישהו למסיבה למרות שידעת מראש שהוא לא מוזמן. אמרת בוא, עשית את שלך בינינו, תכננת את הכל ממזמן. למרות שהכל מותר, הכל מיותר, ורק ילד בטוח שהוא באמת יכול כל דבר. שגדלים אתה מבין שכל דבר זה לא כל כך קל, כמו כולם רק להמשיך ולחיות מתוסכל. במדינה הזאת כולם נתקעים תמיד, או שזה בלי ריסלה, או בלי אש, או פשוט בלי עתיד. זה גורם לי לחשוב על מה איתי, יותר מזויף, פחות אמיתי, לפחות כאן החבר'ה איתי. חתכתי, שיניתי נתיב, שוב פחדתי שזה לא מתאים, אני בא רק בקיץ כמו פרי עונתי. כן, מוציא את הגיטרה, מתחיל לרפרב, התבלבלתי, יצא לי קצת שיט. כן, קל לסרב בנימוס.